שלום לכם. אני רוצה לדבר הפעם על משהו אחד מהכלים המועילים ביותר במתמטיקה, אינדוקציה מתמטית, שהיא מה שמתקבל אם משלבים ביחד שני משפטי מפתח שקשה לערער על נכונותם. ראשית, שדומינו זה מגניב, ושנית, שמתמטיקאים הם עצלנים. ואיך שני אלו משתלבים? אינדוקציה מתמטית היא הדרך שבה מתמטיקאים עצלנים מוכיחים טענות כלליות בצורה שמזכירה שרשרת של אבני דומינו שנופלות. מספיק לסדר את האבנים כך שאם אבן נופלת היא תפיל את הבאה בתור אחריה ואז להפיל את האבן הראשונה כדי להבטיח שכל אבני הדומינו ייפלו. ובכל זאת יש הבדל אחד שכדאי להצביע עליו, בדומינו מתי שהוא תיפול האבן האחרונה. אבל במתמטיקה השרשרת יכולה להימשך עד אינסוף. למשל, אפשר להוכיח כך טענה עבור כל אינסוף המספרים הטבעיים. בואו נראה דוגמאות. הדוגמאות הכי פשוטות שאני מכיר מתבססות על נוסחאות לסכומים של מספרים. אז זה מה שאציג. לא בהכרח כי זה מעניין בזכות עצמו, אלא כי זו דרך טובה להעביר את הרעיון. אם אנחנו מתחילים מ-1 ומחברים אליו את כל המספרים האי-זוגיים על פי הסדר, מתברר שתמיד נקבל תוצאה שהיא הריבוע של מספר האיברים שחיברנו. 1 שווה ל-1 בריבוע, 1 ועוד 3 שווה ל-4 שהוא 2 בריבוע, 1 ועוד 3 ועוד 5 שווה ל-9 שהוא 3 בריבוע, וכן הלאה. יש לזה המחשות גרפיות נחמדות, אבל אני רוצה להראות כיצד מוכיחים את זה באינדוקציה? ראשית, בואו נכתוב את הטענה הכללית שאנחנו רוצים להוכיח. אני מתאר בנוסחה סכום של מספר סופי כלשהו של מספרים אי-זוגיים מ-1 והלאה, כאשר המספר האחרון ברשימה נכתב בתור 2 כפול n פחות 1. כשמציבים ב-2 כפול n פחות 1 את הערכים 1, 2, 3 וכן הלאה, מקבלים 1, 3, 5 וכן הלאה. כך ששתיים כפול n פחות אחד אכן נותן תיאור כללי למספר אי-זוגי. עכשיו ראינו כבר שעבור סכום האי זוגים הראשונים זה עובד, פשוט אפשר לבדוק באופן מפורש. הדבר הזה הוא הבסיס של ההוכחה שלנו. מה השלב הבא? בואו נראה דוגמה לפני שנגיע לטענה הכללית. אני כבר יודע שסכום האיזוגים עד 5 שווה ל-9 כי חישבתי אותו. אז עכשיו אפשר לחבר 7 לשני האגפים כדי לקבל את הסכום הבא בתור. שימו לב למה שבעצם עשיתי כאן. אמרתי, נניח שאני כבר יודע מה הסכום עד 5, ועכשיו נשתמש בזה כדי להוכיח שגם הסכום עד 7 מקיים את התכונה שאני מנסה להוכיח. ההוכחה הכללית דומה. אני מניח שאנחנו כבר יודעים שסכום האי-זוגיים עד 2 כפול n פחות 1 הוא n בריבוע. עכשיו אני אחבר 2 כפול n ועוד 1 לשני האגפים, כי זה המספר האי-זוגי הבא בתור אחרי 2 כפול n פחות 1, ואקבל באגף ימין משהו שנראה כמו... נוסחת הכפל המקוצר עבור n ועוד 1 בריבוע. זה מסיים את ההוכחה של הטענה הבאה: אם הסכום של n האי-זוגיים הראשונים הוא n בריבוע, אז הסכום של n ועוד 1 האי-זוגיים הראשונים הוא n ועוד 1 בריבוע. וכשזה משולב עם הטענה שסכום האי-זוגי הראשון הוא 1 בריבוע, אני מקבל את הטענה הכללית, שסכום n האי-זוגיים הראשונים הוא n בריבוע. בלי אם הפעם. כי הסכום של האי-זוגי הראשון הוא 1 בריבוע. זו אבן הדומינו הראשונה. ואם הסכום הזה הוא 1 בריבוע, אז הסכום של שני הראשונים הוא 2 בריבוע. ואם הסכום הזה הוא 2 בריבוע, אז הסכום של שלושת הראשונים הוא 3 בריבוע. וכן הלאה, וכן הלאה, וכן הלאה, עבור כל מספר טבעי. בואו נעשה עכשיו דבר דומה עבור סכום כל המספרים הטבעיים, מ-1 ועד n. יש סיפור מוכר שמספרים על המתמטיקאי קרל פרידריך גאוס. כשהיה ילד קטן, המורה לחשבון שלו נתן לכיתה משימה לחבר את המספרים מ-1 ועד 100. המורה חשב שזה ייקח להם שעה שלמה, ובינתיים הוא ינוח. תוך דקה גאוס הקטן בא עם הפתרון. לא בגלל שהוא היה מחשבון אנושי, אלא כי הוא היה מתמטיקאי עצלן, שבמקום לחבר 100 מספרים, העדיף למצוא טריק. הנה הטריק. הסכום של 101 הוא 101. גם הסכום של 99 ו-2 הוא 101. וכן הלאה. אפשר לחלק את כל האיברים בסכום ל-50 זוגות, כך שהערך המשותף של כל זוג הוא 101. מכאן זה תרגיל כפל, 50 כפול 101, זה 5,050. ומה קורה באופן כללי, כשסוכמים את המספרים מ-1 עד n, אז הערך של כל זוג הוא n ועוד 1, ויש n חלקי 2 זוגות כאלו. אפילו אם n אי-זוגי זה עובד, כי האיבר שאין לו בן זוג נספר רק חצי פעם. זה הרעיון מאחורי הנוסחה. עכשיו נוכיח אותה פורמלית באמצעות אינדוקציה. מקרה הבסיס הוא n שווה 1, וקל לראות באופן ישיר שהוא נכון. בשביל הצד, נניח שהשוויון נכון עבור n, נחבר n ועוד 1 לשני אגפים, ועכשיו אפשר לפשט את הביטוי באגף ימין, עד שנקבל את מה שאמור להתקבל שם עבור n ועוד 1. אז בואו נסכם. ראינו את הרעיון הכללי שמאחורי אינדוקציה מתמטית ואיך משתמשים בה כדי להוכיח כמה שוויונות נחמדים. עכשיו צריך לעבור לניסוח פורמלי והוכחה פורמלית שהעסק הזה עובד. תודה לכן ונתראה בפעם הבאה.